ראיתם פעם את היצורים האלו? פלומלי! סביר להניח שלא, כי הם זן נכחד כבר משנת 1835. זן נכחד? כן? כדי להציל את המשפחה. אנחנו היחידים שיכולים להציל את הפלמלי מלהיכחד. הם צריכים לחזור בזמן. התשובה לבעיות שלכם נמצאת כאן. יש לי תחושה טובה בקשר לזה. מותח בי? לא. נזוז. מכמה מהכותבים של משפחת סימפסון והבמאי של הסרט משפחת סימפסון. איך את משכנעת אותי לעשות את הדברים האלה? התכוננו! לעולם חדש ומופלא! של הרפתקאות! או, היי! נכון שהמקום הזה אדיר? לא! מסוכן כאן מדי! את פשוט לא חושבת על הדברים עד הסוף, ויום אחד מישהו ייפגע בגללך. תאכל אותי! תן לעד לחיות! אנחנו בחיים! הם מסריחים! מהבל פה של קיקלופ דוחה. דרך אגב, יש לך הששת. פלמלים! לא ניתן לך למות, אחינו! וואו, חבר'ה, חבר'ה! זה בסך הכל דונלד! זה די מעולה. בקרוב בקולנוע.